שלום כולם, כאן אומזרי, וברוכים באים למיינזי קלאסיק, בפרק השלישי בעונה השנייה של מיינזי. בואו נתחיל. טוב, אז התחלה חדשה. מה שאני רוצה הפעם, המטרה שלי זה להגיע כמה שיותר צפונה, להשיג את הציוד הכי טוב ולהגיע להרלבה אולי. אני אנסה את זה, כי בכל מקרה צריך קבוצה טובה בשביל להגיע לצפון, ואני ארכיש אחד, או, לקי מי, מבנה. אנחנו, זה וילג' או רק מבנה אחד? כי יש גם הרבה בתים חשופות מפוזרים פה. בלי חשופות כמובן. אז, איפה יהיה, אולי זה עיירה? לא, זה נראה לי סתם ביטן, נראה. זה ליד השביל, אולי אני ליד יאופטון, נראה. כן, זה בית מכשפה. עכשיו, יש פה תיבה, צריך לראות. אני לא רואה שום דבר. נמשיך בדרך. אוקיי. זאת היה... וואו. לאגים. עכשיו בגלל שיש את המיינקון, אני מציין את זה בזמן שהמיינקון היום יום ראשון, אז כל שרתי אירופה מפוצצים. אני משחק עכשיו בשרת US ויש לאגים, נסתדר. אנחנו ב... הנסגרוב. שלום הנסגרוב. קורא כביש. achieved הנסגרוב. שודר פה. רגע, מה אני אמור לעשות עם קורא הכביש? יש שם השאלה, לא לרוץ, לא לרוץ! רק וורק, מכניב. אני שומע זובי. חוטף מקוד, סקייפ? סקייפו, לא, מה זה? תשאר מקום, כן, סקייפו. סקייפ, לא, סקייפ פי. אוקיי. שום דבר מיוחד פה. אז אני חושב שאני באזור של יאופטון, כי הייתי פה פעם. יש לו מספריים ענקיים על הגב. כן, זה מוד שהתקנתי שאני יכול לראות כלים של אנשים. זה לא האק, זה רק מראה את הכלי האחרון שהוא משתמש. בואו נראה עכשיו. אני מקווה למצוא את כל התיבות לפניו. ודאי שאין לי ציוד. או שהוא לא יודע. הוא כותב, לא, הוא לא כותב משהו. הוא עוקב אחריי וזה טיפה מטריד. בקבוק מים. פה אני בטוח, כי... כאילו חוץ ממנו, שזה די מטריד שהוא עוקב אחריי. או, זומבי! למה הוא עוקב אחריי? היי זומבי. וואי, הלגים פה מטורף. מה עשיו? אוקיי, סיו ביי. טוב, כנראה שהוא רצה טים. זה לא משנה, אני חושב שאני גם אמשיך. בוא נראה מהצפון. סקרין שוט, לא טוב. הנה, כן, צפון זה בכיוון הזה. זומבי מופף! אז נמשיך צפונה. כן, אני באמת חושב שזה מגיע ליאופטון. רב. בוא נלך ליאופטון. אני חושב שזה... יש שם דברים טובים מפעם שעברה שהייתי שם. זה היה פרק עם קיירטו ש... בערך כמה דקות אחרי התחיל את הפרק מת. מה זה? סתם מבנה דרך קטן. אולי יש בו משהו. סקייפיפי. עם מספריים על התחת.
וואו, אני חייב ללכת לשם, זה נראה גדול. או שיט, הוא מוצא טבעה. תראו. אופס. Killed by spawn killers. Oh god. טוב, אז מה זה העץ הזה? אה. Yes, thank you. תי. וואו, איירון סורד במצב ממש טוב. טים, נראה לי שהוא חברותי, אז נתקדם איתו. כמו שאמרתי, אפשר להגיע, או שלא אמרתי את זה, אפשר להגיע לצפון רק בעזרת טים מחותי. Let's go to the... סבי. ריג'בל. Just for a... אוקיי, הנה הוא בא. אוקיי, נחמד. עכשיו הוסיפו גם גברים פה. ומה שכחתי להגיד שעכשיו הוסיפו סופית את הרימונים לגן המיינזי הרגיל ולא... וואו. זה... אני יודע מה הולך להיות הטאמדייל. צ'יז! אוקיי, אז מה יש בעצם בעץ הענק הזה? מה? ביגון בנג'מי, תנק יו. וונט טו גיב איט טו מי, איי וויל בנדג' יו. אוקיי, איפה ה... רד? לא, איך הוא זה? אני צריך את זה. טוב, איך עושים את זה? ככה? ככה? אין לי... אופס. ככה? איך עושים את זה? יופי. תודה רבה. הצלת אותי. הרבה גופות. רי בנדג'. אני חייב אוכל. לאג. אז let's go. טוב, אז בואו נלך להעירה הזאת שהוא דיבר עליה. רק רגע. טוב, אז חזרתי, מצטער על ההפרעה הזאת. אני בטח אשים על זה מוזיקה בעריכה. אני כאן, אני בא. לא, אני לא בא! אני לא בא! בוא, תציל אותי. בוא. כן, תציל אותי. עיר. כן. מצטער? לא, כן, אגב, כן, מצטער, כן, אוקיי, בסדר. ביי, זומבי. פאסט! וואי, אולי אני אצא פה שיקוי החייאה. יכול לעזור לי. שיקוי חיים, כן. לא, תפוח! למה תפוח? טוב, חצי לב. וואו! בטח ידע לי מכה איפה אותי. לא. וואו! שלג! אני בצפון!
אז כן, עד לפה הפרק הראשון, הפרק הראשון במיינזי קלאסיק, בעונה השנייה של מיינזי. ביי ביי.